למה זכה אדם כל כך להיות חודש מיוחד? חז"ל אומרים על משהו אחר, אבל... יש לי ספר האדם? יש לי כמה ספרים. יש לי פה שלושה ספרים על אדם. יש מגילת אסתר, יש אדר בפורים הלכות, ויש ימי הפורים, רעיונות. אנחנו נתחיל לדבר קצת על אדר. מה זה אדר? כתוב, הרוצה שיתקיימו נכסיו איתה בהם אדר, שנאמר אדיר במרום השם. אף על פי שהכוונה שמה עץ אדר, מייפל, זה באנגלית, אני חושב שזה בירוזה אולי. בעברית כנראה קוראים לעץ הזה אדר, כי קוראים לזה מייפל באנגלית, אז מייפל זה, אני חושב שזה בירוזה, מה שעושים חור בעץ ומים יוצא מזה. זה בירוזה. עושים זה בירוזה, באנגלית זה מייפל. אז בעברית זה כנראה אדר. הגמרא אומרת, אתה רוצה שנכסיו יתקיימו איתה בהם אדר שנאמר אדיר במרום השם. זה מה? הרוצה שנכסיו יתקיימו איתה בהם אדר שנאמר אדיר במרום השם. משפט עם גוי באדר, וזה כל העניין זה שזה... לא. כתוב שם עם אדם, כי העץ הזה זה מפורסם, והעץ הזה... קורא את שמו של האדם על, על, על השדה שלו, ידעו שזה שלו, אם יבואו גנבים ויגידו שהשדה שלהם, כולם יזכרו בגלל העץ שזה שלו. בעמדות הפסטר היה... הרעיון הוא פשוט, העניין הוא טכני, והוא הפך את זה לרעיון רוחני. מה רעיון רוחני? הרעיון רוחני, אם אתה רוצה שנכסיך הרוחניים יישארו שלך, תיקח את חודש אדר, בחודש אדר יש לך... שקלים, יש לך זכור, יש לך פורים, יש לך פרה ויש לך החודש הזה לכם ראש קודשים. זה כזה ירושה רוחני. זה מה שבני שכר הפך. בני שכר הפך את חודש אדר למשהו רוחני. הרוצה שנכסיו הרוחניים יישארו לו, שייטה בהם את האדר, ייקח את החודש אדר, ישתמש בהם. ככה בני שכר הפך את העניין הזה לנושא כזה. כי באמת זה חודש מלא, אין, כמעט אין חודש כבר מלא. יש לנו תשרה, ששם מלא, יש לנו שם ראש השנה, יום כיפור סוכות, בשנה רבה. אז גם כחודש מלא, אבל פה ניסן גם חודש מלא, עם אם תיקח את הנסיעים בחנוכת המזבח ופסח. אדר לא פחות מלא, יש לך כל שבת, חוץ משבוע אחד שלא קוראים פה פרשה מיוחדת. אז יש פה המון עבודה רוחנית. זה מה שאני רוצה גם לדבר קצת על חודש אדר. למה אדר זה כל כך חשוב? יש לך איזה ספר אחרון? מה האחרון? כל הספרים? אני לא יודע איזה אחרון, לא זוכר. יש מגילת אסתר, יש לי על הפורים, במלכות פרס, במלך. יש לי, זהו. אני רוצה... אפשר לקנות את זה, אחד עשו מזה? כן, אני אביא בבית. מה אתה רוצה? מה זה ימי פורים? מה יש פה? משמעות חודש אדר בדלת הפרשיות והפורים. הסברים. וגם על המלכות. שני זה רק הלכות. הלכות בעיקר. יש שם קצת דברי הגדות. אבל השלישי זה מה? זה מגילת אסתר. מגילת אסתר. אז אם אפשר, מגילת אסתר וימי פורים. אני אשתדל להביא בעזרת השם. תודה רבה. אז בואו נראה ככה. אדר. כתוב, החודש אשר נהפך להם מיוגע לשמחה. והחודש, משם אני רואה שהחודש עצמו, וגם חז"ל אומרים, מי שנכנס אדר מרבים בשמחה. החודש עצמו יש לו משמעות. רואים שבכל החודש יש בזה מעלות. וזה אני מנסה כעת להסביר את החודש הזה. מה הדברים של החודש? יש לנו קבלת תורה, זה אחד הדברים הכי חשובים,
שקבלת התורה נגמר בפורים. מה שחזר אמרו, שקימו וקיבלו, שהתורה שבעל פה, עד פורים, התורה שבעל פה הייתה כאילו כפויה עלינו, כפה עלינו הכי גיגית. מתי זה ישתנה? ישתנה בפורים. תראו לי מה קצת, כמה זה? זה אלפי שנה, מה? אלפי שנה זה ממאמר הסיני, היה כזה... חזר אמרו שזה היה רופף במידת מה, שמכאן מודע רבה לא ראית שיכולים לטעון כפויים היינו, לא רצינו לקבל על עצמנו, והכרחת אותנו, עד פורים. ופורים נשלמה קבלת התורה של עם ישראל. אבל פורים זה גם מובן, זה גם כפייה. היה סכנת מוות לכולם. כן. יצאו מסכנת מוות, כמו להבדיל משהו, אחרי ניצחון על גרמניה. זהו, זה יום בטח ש... לא, זה, אבל זה... ויצאנו מסכנת מוות. עכשיו לא הכריח אותנו לקבל את המצוות, אנחנו קיבלנו את זה מרוב שמחה. מאהבת הנס קיבלנו על עצמנו את המצוות. המהר"ל מסביר יפה איפה היה קבלת תורה. לא היה מעמד מיוחד של קבלת תורה. הוא אומר, עצם הדבר שהסכמנו לקבל על עצמנו את המצוות של אנשי כנסת הגדולה תקנו, הסכמנו להוסיף מצוות. העם קיבל על עצמו לקבל את המצוות דרבנן. את אנשי כנסת הגדולה, שמקריאת המגילה, יש לכם מנות וכדומה. בזה הוכחנו שמצוות דרבנן חשובות לנו. כי אם לא היה חשובות לנו, לא היינו מוסיפים. אין אדם מוסיף על דבר שלא מעניין אותו. למה? אז הפורים, אנחנו צריכים לדעת שמחה, שמחה זה הכנה למתן תורה גם כן. לדעת, לשמוח בתורה, פקודי השם ישרים ושמחי לב. השמחה, כתוב, משנכנס אדם הרבה בשמחה, זו הכנה למתן תורה גם כן. השמחה במצוות. השמחה, כשאתה אוהב את התורה, אתה אוהב את המצוות, אתה מקבל את הדברים האלה. לשמוח במצוות. חתם סופר אומר שזו המצווה הראשונה שילד מקיים. כשהילד נהיה בן 13, בדרך כלל מקובל להגיד ששמע ישראל זה המצווה הראשונה, קבלת המלכות שמיים. לכן רבי התחיל את התורה שבעל פה מהם את הגרום את שמה בערבים. קריאת שמה של מערבים. חתם סופר אומר, לא, יש עוד לפני זה. לשמוח, לכן עושים את הסעודת שמחה גם כן. לשמוח במקום מצווה בקבלת הרוב. חתם סופר. יש חזוניש אמר, לקראת בו מצווה שמחה זה כבר קיים. מה? חזוניש. מה ש... העיקר הכל המצווה שמחה זה כבר קיים. כן. חתום סופר אומר פה, לא פחות, אומר, המצווה הראשונה שאדם מקיים כיהודי בתור מחויב במצוות, זה השמחה במצוות. הוא מתקיים בפשטות לסעודת מצווה בר מצווה, מה? כן, זהו, הכוונה... הרעיון של, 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 של בר מצווה זה לשמוח בקבלת עוד מלכות שמיים. זאת אומרת, זו המצווה הראשונה שהאדם מקיים, השמחה במצווה. וזה מה שגם כן, זה הכנה לקבלת עוד מלכות שמיים. זה עושים בערב, הוא מניח תפילין רק בבוקר, ילד, נכון? זה לא, למה? סעודת מצווה מה? עושים בערב. בר מצווה בדרך כלל זה בערב. 13 נגיד ביום אחד. בדרך כלל עושים באותו לילה שהוא נכנס. באותו לילה, אבל הוא מניח תפילין. זה מניח חודש קודם. כן, אבל זה הכנה, אבל מניח תפילין או מתי? זה לא מגיע תפילין, לא על התפילין, אני מדבר. הוא שמח שהוא יהודי, שהוא חייב למצוא. השמחה של הילד, שהוא מקבל עליו עול מלכות שמיים, זה אותו דבר, זה אותו רעיון, כמו פורים. באדר אנחנו שמחים שקיבלנו עליהם את עול מלכותו מחדש, את התורה שבעל פה, זה דבר גדול. האדר זה השמחה של אדר כמו בר מצווה, אז קבלת עול מלכות שמיים בשמחה. מתחברים שני הדברים ביחד בילד בר מצווה. קבלת עול מלכות שמיים בערבית, והשמחה של הבר מצווה, שהוא שמח שהוא יהודי, שהוא שמח שהוא מקבל עליו עול מלכות שמיים. זה דומה קצת לברית. גם בברית אנחנו היהודים עושים שמחה. למה? הוא נכנס בבריתו של אברהם אבינו, אנחנו ההורים מקבלים על עצמנו שהבן שלנו יהיה יהודי טוב. זה הברית, זה השמחה שלנו. בברית השמחה שלנו.
בר מצווה זה שמחה של הילד. כבר שמחה של הילד גם כן. של האדם עצמו. בברית רק הילד עוד לא דעת, אז השמחה היא של ההורים, שהם מכניסים אותו בבריתו של אברהם אבינו. לכן אנחנו שמחים בברית. לכאורה זה ניתוח. גוי, אימא גויה לגיורת שראתה את איך שעושים ברית לנכד שלה, היא התעלפה במקום. ואנחנו שמחים בברית. למה? אנחנו שמחים בזה שהילד ניכנס עכשיו בבריתו של אברהם אבינו. אותו דבר השמחה שלנו, פורים, באדר, שקיבלנו עלינו את עוד מלכות השמיים בתורה שבעל-פה גם כן. זה הגדלות של אדר. אני אגיד לכם אולי משהו חוץ מאדר, אני אסביר לכם משהו אחר לגמרי היום.